סטודנטיות וסטודנטים יקרים, בוגרים ובוגרות, קהל נכבד, ערב טוב. מה תזכרו מהטקס הזה בעוד עשור? את ההתרגשות, את הגאווה, את תחושת ההישג. ומה תזכרו משנות הלימודים עצמן? את העניין והשמחה שבגילוי עולמות חדשים, את הרחבת האופקים, את רכישת המיומנויות, אבל לא רק אותם, אתם תזכרו גם את הקשיים, את המאמץ, את אי ההצלחות ואת התסכול שמלווה אותן. גם הם חלק ממה שרכשתם במהלך לימודי התואר. רכשתם. מילה מעניינת בהקשר של השכלה, נכון? הרעיון שההשכלה רוכשים או שקונים ידע הוא אינו רעיון מודרני קפיטליסטי, כפי שאפשר היה לחשוב. כבר בספר משלי בתנ"ך כתוב, לב נבון יקנה דעת. אבל הלימודים באוניברסיטה הם שונים מאוד מרוב העסקאות הכלכליות שביצעתם או שתבצעו בימי חייכם. אם בדרך כלל משלמים ורוכשים משהו על מנת להקל על עצמנו, באוניברסיטה משלמים על מנת לעבוד יותר קשה. והקושי הזה הוא חלק מהותי של תהליך הלמידה, שהוא תמיד גם תהליך של שינוי, ושינוי הוא תמיד לא דבר קל, אבל בסופו של דבר מאוד מתגמל. הנה למשל זיכרון מריר מתוק מימי לימודיה של המשוררת אגי משעול, ואני קורא את שירה אווזים. אפשטיין, המורה שלי למתמטיקה, אהב להוציא אותי ללוח. אמר שהראש שלי מתאים רק לכובע, אמר שציפור עם שכל כמו שלי הייתה עפה אחורה. שלח אותי לראות אווזים. עכשיו, במרחק שנים מן המשפט הזה, כשאני יושבת תחת הדקל עם שלושת האווזים היפים שלי, אני חושבת שאולי הרחיק אז לראות המורה שלי למתמטיקה, והצדק היה עמו. כי אין מה שמשמח אותי יותר מאשר לראות אותם כעת, עטים על הלחם המפורר, מקשקשים בזנבם השמח, קופאים רג אדום מתחת לרסיסי המים שאני מתיזה עליהם מן הצינור, זוקפים את ראשם וגופם, נמתח אז כזוכר אגמים רחוקים. מאז מת כבר המורה שלי למתמטיקה, ומתו גם בעיותיו שאף פעם לא עלה בידי לפתור. אני אוהב את כובעים, ותמיד בערב, כשהציפורים חוזרות אל תוך העץ, אני מחפשת את זאת שעפה אחורה. המשוררת נזכרת במורה למתמטיקה של האפשטיין, שהיה, כך נראה, אדם מאוד קשה וביקורתי. אבל מרחק השנים מאפשר לה למצוא את הטוב שבקושי, ובעצם למצוא את הטוב שבמורה הקפדן. היא גם לומדת שמה שנראה כחולשה יכול להיות דווקא יתרון, שהלמידה השכלתנית והמופשטת לא חשובה יותר מהחוויה הרגשית היומיומית, ואפשר גם להוסיף ולומר שלעוף אחורה היא משימה קשה ביותר שאף ציפור או מטוס עוד לא הצליחו להשלים. אז מה למדנו מכל זה? למדנו שזיכרונות הם דבר חשוב, שהלימודים הם מתגמלים, אך גם קשים, ושהמקום שבו אתם עומדים ועומדות בו היום הוא לא סוף הדרך, אלא דווקא תחילתה. אני מאחל לכם שתזכרו את שנות הלימודים שלכם באוניברסיטה הפתוחה עוד שנים רבות, ושתישאו את הזיכרונות הטובים יחד עם הזיכרונות הטובים פחות, כי אין זה בלי זה, ורק מתוך הקושי והמאמץ צומחת ההצלחה. תודה ובהצלחה.